שלום לכולכם, שמי קריסטינה גלפצ'ינר, אני יועצת מוצרי דוקטור ישראל, רופאה ארומה-תרפיסטית. והיום אנחנו נדבר על טכניקה ארומה טאץ'. אתם יודעים שאנחנו התחלנו לשווק את הערכה ארומה טאץ', רק רגע, סליחה, במחסן ישראלי. אני מאוד גאה ואני מאוד שמחה שיש לנו את הערכה הזו עכשיו, וכל השמנים בגודל של 15 מיליליטר, כולל דיבלו, שמן דיבלו, וגם את השמן בסיס, שזה שמן קוקוס מזוקק, או גם כן עכשיו בצורה שמאוד נוח לפזר שמנים אתרים על הגוף, הוא בא עם הפומפ כזה, וזה גם חדש בערכה הזו. אז בואו נראה מה זה בכלל ארומה טאץ', כן? מאיפה זה הגיע. אז קודם כל, ערכה הזו פיתח אותה את דוקטור דיוויד היל, אתם מכירים אותו, והוא פיתח את זה, סליחה, במשך שנה וחצי, ובעצם המטרה שלו הייתה שהטכניקה הזו צריכה להיות פשוטה ונגישה כדי שכל אחד יכול לעשות זאת ללא קשר לגיל, מקצוע שלו, רקע, וזו טכניקה מאוד מאוד עוצמתית. עכשיו, למה שאתם תרצו לעשות את הטכניקה וגם למה אתם תרצו לקבל את הטכניקה? בגלל ש... זו דרך מצוינת, אולי אחת מההטבות, לחוות את היתרונות של שמנים אתריים ולחלוק את החוויות עם יקיריכם. טכניקה קלה לביצוע, וגם טכניקה מקדמת בריאות כללית ויוצרת חיבור וחוויה מדהימה, שבהם גם המקבל וגם הנותן יכולים להפיק תועלת למען הבריאות הגופנית והנפשית. וזה מאוד מאוד חשוב שזה תועלת גם גופנית וגם נפשית, וגם מי שעושה את הטכניקה וגם מי שמקבל, הם מקבלים את התועלת. כי מי שעושה את הטכניקה הוא גם נושם בשמנים אתרים, וזה גם משפיע לגוף שלו. עכשיו, כשאנחנו מדברים על בריאות גופנית, בעצם אנחנו מדברים על, סליחה, יש לנו רגשות, יש לנו גוף פיזי ויש לנו נשמה. ובריאות שלנו הוא תלויה באופן שבו אנו שומרים על איזון הבריאות הרגשית, הנפשית והפיזית שלנו. ושילוב של מגע פיזי ומריחת שמנים אתריים ארומטיים מעניק הרפאיה והתחדשות לנפש ולגוף. זו המקום שבו נכנסת טכניקה ארום טאץ'. ובעצם, בטכניקה אנחנו משתמשים בשמונה שמנים, וגם הטכניקה הזו היא ממריצה את הנקודות המרידיאן של הגוף ואת אזורי אנרגיה, ומסייעת למציאה מחדש של איזון בתפקוד הגוף, שזה נקרא הומאוסטזיס, בשני היבטים עיקריים, ארומה ומגע. ובעצם אנחנו מדברים על הומאוסטזיס, שהטכניקה הזו היא מאוד מאוד עוזרת לנו כל הזמן להיות באיזון. זה הגוף שלנו בכל רגע נתון מחפש את האיזון הזה, וככה אנחנו נעזור עוד לגוף שלנו, וגם כן אנחנו נהנים מהטכניקה הזו וגם מאוד עוזרים, כי בעצם כל השמנים שיש בערכה הזו הם מאוד תומכים בכל המערכות בגוף שלנו. אז בואו נדבר עכשיו מה זה ארומה ומה זה טאץ'. טאץ' זה מגע, כן? אז מה התפקוד של ארומה? בטח שאתם יודעים שלארומה יש בעצם ערוץ ישיר לגוף שלנו, כי חוש הריח הוא כמובן מאוד אינדיבידואלי, ואם אנחנו מתחברים לאיזשהו ריח, אז הוא באמת קודם כל עושה לנו טוב, הוא מפעיל את הזיכרונות שלנו, כן, כמו שאתם רואים כאן, את הריח של קינמון, דרך אגב, לפי מבחר שעשו בארצות הברית, אחת מהחברות שעושה
פסמים, הם רצו לדעת איזה ריח הכי הכי אטרקטיבי לאנשים, ובמקום ראשון זה היה ריח של קינמון, ריח של לחמנייה טרייה עם קינמון. אז זה מזכיר לנו בית, כן, את העוגות של אימא. אז מה קורה שבאמת המולקולות הריח מכניסות לאף שלנו, לאן הם מגיעים? הם מגיעים ישר למערכת הלימבית, ומערכת הלימבית היא מפעילה כל מיני מנגנונים בגוף שלנו. ומה שמעניין אותנו, אם אנחנו מדברים על רגשות, על איזון רגשי, שבעצם הוא הבסיס של ההומאוסטזיס שלנו, זה אמיגדלה, זה סטרוקטורה כזו, כפי שאתם רואים, סטרוקטורה מאוד קטנה במערכת הלימבית, שאחראית על הרגשות שלנו, והעיקר על הפחדים, על הרגשות כאלו כאילו, אנחנו חווים אותם כל הזמן, כן? כל הזמן אנחנו פוחדים ממשהו, אז ואנחנו מאוד מחפשים את האיזון הזה, כן? כדי גם כן להימנע מהרגשות האלו שמביאים אותנו למצב לחוסר איזון. אוקיי, אז ותפקוד המגע זה מאוד מעניין, שהמגע הוא חוויה של אימון בתקשורת ללא מילים, דרך הפנים והקול נוכל לזהות רק עוד אחד או שניים. למגע יש ספקטרום רחב יותר של תקשורת, והוא מהיר וקל יותר. ומה קורה שאנחנו נוגעים? רמות אוקסיטוצין עולות, קצב הלב יורד, לחץ הדם יורד, רמות הקורטיזול יורדות, ושחרור של הורמונים ופפטידים שמעלים רגשות חיוביים, זה מה שקורה בגוף שלנו, ומגע זה מה שמחזק את מערכת החיסון שלנו. תראו כמה שזה חשוב, זה מגע, ובאמת בעולם המודרני זה מה שפחות מתרחש, וזה חבל, זה חבל מאוד שאנחנו פחות נוגעים אחד בשני. והנה, זה משפט שאני מאוד מאוד אוהבת, של אומן הכי מפורסם בעולם, מיכלאנג'לו: לגעת זה לתת חיים. ואתם בטח מכירים את הציור שלו הכי מפורסם, יד של אלוקים, עוד מעט אגע ביד של בן אדם, והוא התעורר לחיים. ויש לזה משמעות מאוד מאוד גדולה, וכאן השקופית הזו אתם רואים את אישה בשם טיפני פילד. אני ממש אשמח אם אתם תתייננו בעצמכם ותקראו חומר על אישה הזאת. תשימו לב שהיא ראש המכון לחקר מגע בבית הספר לרפואה מילר באוניברסיטת מיאמי. יש מכון כזה שחוקר את המגע. ובעצם היא התחילה מזה שבמחלקת פגייה היא החליטה שהיא תיתן כזה רק מגע, כן? 15 דקות של טיפול במגע מאוד מאוד עדין, 3 פעמים ביום במשך 5-10 ימים, והיא שמה לב שהעלייה של 27% יותר במשקל אצל התינוקות האלו. ותראו מה שטיפני אומרת, שמרגע שאנחנו ברחם ועד לגיל המבוגר שלנו, מגע משחק תפקיד עיקרי בהתפתחותנו וברווחתנו הפיזית והנפשית. ומחקרים חדשים על מגע ממשיכים להראות את החשיבות של מגע פיזי בהתפתחות מוקדמת, תקשורת, יחסים אישיים ולמלחמה במחלות. עד כדי כך. כאן אני פשוט שמתי תמונו שאומרים שאיפה שאנשים יותר נותנים מגע אחד לשני זה יחסים רומנטיים, כמובן ילדים, כל הזמן מנשקים אותם, מחבקים אותם, כן, ובאקלים קר, שאנשים רוצים להתחמם, אז מגע שם זה גם נוגעים יותר אחד בשני במדינות כאלו.
אז אני מאחלת לכולם שאתם יהיו ביחסים רומנטיים. טוב, אנחנו לא מדברים על ילדים, אנחנו מדברים על אנשים מבוגרים שחסר להם מגע. אפילו בקורונה התחילו לדבר על skin hunger, זאת אומרת רעב של האור שלנו למגע, כי אנשים היו בבידוד, לא יכלו להיפגש, רק בזום כולם ישבו, כן, אבל זום לא יכול להחליף לנו מגע. אז זה מאוד מאוד חשוב, אז אל תשכחו על זה, ויש לכם אפשרות, חשק, ואז יותר לגעת אחד בשני. אני מדברת על החברים, על בני משפחה, כן, להיות פחות מהטלפונים בכל הגאדג'טים האלו. דרך אגב, האישה הזאת, טיפני פילט, היא גם עשתה מחקר מאוד מעניין, היא הסתובבה בשדה תעופה בארצות הברית, ופשוט הסתכלה על אנשים באינטראקציה עם אנשים. אז היא אמרה שקודם אנשים היו ככה מתחבקים, ישנים אחד על השני, אפילו אם הייתה דחייה בטיסה, כן? ועכשיו כולם מסתכלים בטלפונים, אז זה באמת, היא אומרת שזה קטסטרופה. כמה שאנשים פחות עכשיו מתחבקים. וזה באמת באמת מאוד משפיע על הגוף שלנו. אז מגע יוצר חיבור, ובין אם זו לחיצת יד או חיבוק, מגע פיזי מחבר אותנו לעוצמה, לעצמנו ואיש לחברו. המגע מאפשר לנו לפתח יחסי של הורה ילד עוד לפני שאנחנו לומדים לדבר. זה באמת ככה, ואני הרבה פעמים אומרת להורים שהעיסוי עם שמנים מדרים לפני שינה זה דבר פלא, ממש. אפילו לא צריך לדבר, כי להרבה הורים כבר בסוף יום אין חשק לדבר, אין כוח לדבר. אז אפשר פשוט לעשות עיסוי כזה על כפות רגליים של ילדים, וזה באמת חיבור נפלא. אוקיי, אז בואו נדבר על טכניקה ארומה טאץ', ואיפה שמגע וארומה נפגשים. וקודם כל אני רוצה לספר לכם על מחקר עם טכניקה ארומה טאץ', שעשו מחקר הזה רופאים מדוטרה. אתם יודעים שבדוטרה יש מחלקה שהיא נקראת מחלקת רפואית מדעית, וזה באמת נפלא שבחברה שמייצרת בעצם שמנים מטרים יש מחלקה כזו. אז הם עשו מחקר עם ערכה ארומה טאץ', ופרסמו את התוצאות של המחקר בעיתון שהוא נקרא Journal of Integrative Medicine and Therapy. ומה חשוב לנו לדעת על המחקר הזה, ששום מחקר קודם לא חקר את היתרונות הספציפיים של טכניקה ארומטאץ' של דוטרה והשילוב של עיסוי, כי היו מחקרים שעשו עיסוי, היו מחקרים שעשו פשוט חקרו את ההשפעה של שמנים מטרים בהערכה, וזה פעם ראשונה שבאמת רצו לחקור את הטכניקה בשילוב עם שמנים מטרים, טכניקה של עיסוי עם שמנים מטרים. ואנחנו יודעים שטכניקה ארומטאץ', עוד פעם, היא תוכננה לקדם הומאוסטזיס והרפאיה, להפחית מתח ולתמוך בשלמות הכללית. אז כאן אתם רואים את הקישור לאתר, איפה שאתם יכולים לקרוא על המאמר הזה. אז כאן אתם רואים לפי השם של מאמר שחיקרו את התוצאות לטווח קצר ולטווח ארוך של טכניקה ארומטאץ'. עכשיו בואו נראה, אז מה היה בעצם דיזיין של ניסוי. אז קודם כל השתתפו 18 מתנדבים בריאים מגיל 20 עד 50, ובשפה הרפואית זה נקרא ניסוי קליני חד-סמיות, אקראי, בחלוקה לשתי קבוצות.
אז איזה קבוצות זה? 9 אנשים מקבוצת הטיפול. מה זה אומר בשפה הרפואית קבוצת טיפול? זה אלו שקיבלו, במקרה שלנו, בניסוי שלנו, זה אנשים שקיבלו את הטכניקה ארומטאץ' לפי פרוטוקול שפיתח דוקטור דיוויד היל. זאת אומרת, פעמיים בשבוע, במשך 3 שבועות, הם קיבלו את העיסוי ארומטאץ'. והקבוצה השנייה היא נקראת קבוצת ביקורת. 9 אנשים שלא קיבלו את הטכניקה ארומטאץ', הם קיבלו פשוט עיסוי רק עם שמן קוקוס. אוקיי, אז זה, יש לנו 2 קבוצות. האחת סמיות ואקראי, זה אומר שאנשים לא ידעו באיזו קבוצה הם, וזה באופן אקראי, באופן רנדומלי, בחרו בשבילם את הקבוצה. עכשיו, ATT זה Aromatage Technique, והמדדו מדדים ספציפיים, תכף נדבר על זה, לפני עיסוי ראשון, אחרי עיסוי ראשון, ואחר כך ביום 22. זאת אומרת שעשו עיסוי טכניקה ארומטאץ' או בלי טכניקה ארומטאץ', ובעוד 24 שעות עוד פעם מדדו את הנתונים. אז מה בדקו? בשתי קבוצות נלחקו מדדים פיזיולוגיים של המשתתפים, כמו הבסיס לפני ביצוע טכניקה הראשונה, עוד פעם אני חוזרת למה שאמרתי, ומיד לאחר העיסוי, כדי לבדוק את ההשפעות קצרות הטווח. כמו כן, נלקחו מדדים כעבור 24 שעות לאחר העיסוי האחרון, כדי לבדוק את ההשפעה המתמשכת של העיסוי. ואנשים בשתי הקבוצות עד שבוע לפני תחילת הניסוי לא קיבלו שום שמן אתרי או מוצרים המכילים שמנים אתריים, זה נקרא תקופת ווש אאוט. עכשיו, מדדים פיזיולוגיים שנמדדו זה לחץ דם ודופק, ובבדיקות רוק נמדדו, אז ככה, רמת הקורטיזול, חלבון המגיב C, זה נקרא C-reactive protein, אימונוגלובולין A ו-4 ציטוקינים. כל הנתונים האלו הם בודקים את רמת הדלקת, אם יש דלקת בגוף ורמה של דלקת, והמצב הרגשי הוערך גם על פי סולם החרדה של שפילברגר, שאלון סובייקטיבי על מצב הרגשי הנוכחי. עכשיו, בואו נראה את התוצאות. אז בוצעה הערכה של השפעת הטכניקה ארומטאץ' לטווח קצר ולטווח ארוך. ותוצאות לטווח קצר בשתי קבוצות, הייתה ירידה בקצב הלב ובלחץ דם, אך בקבוצה שבה שולבה הטכניקה ארומטאץ' עם שמנים אתריים, קצב הלב היה נמוך יותר באופן מובהק סטטיסטית. אז מילים האלו הם מאוד חשובים לנו, מובהק סטטיסטית. חלבון המגיב C בדם היה נמוך יותר בקבוצה שבה שולבו טכניקה ארומטאץ' עם שמנים אתריים, גם כן במובהק סטטיסטית, והירידה בציוני סולם החרדה של שפילברגר הייתה משמעותית יותר בקבוצה המשלבת שמנים אתריים. אוקיי? וזה באמת תוצאות מאוד חשובות. הממצא החשוב ביותר במחקר זו, ההשפעה המתמשכת של טכניקת ארומטאץ' בשילוב שמנים אתריים על סמנים ביולוגיים דלקתיים, הפחתה באופן מובהק סטטיסטית. רמות החלבון מגיב C וציטוקינים הופחתו משמעותית בקבוצת הטכניקה המשלבת שמנים אתריים, אך לא בקבוצת הביקורת באופן מובהק סטטיסטית. אז כל התוצאות שאתם קוראים כאן, אני בחרתי אלו שבמובהק סטטיסטי. אחת ההנחיות היא שההשפעות היו קשורות לפעולות השמנים אתריים באופן ספציפי ולא להליך החושי סנסורי של עיסוי. ותוצאות אלו מצביעות על כך שיישום מקומי קבוע של שמנים אתריים במגע דימוי עיסוי יכול להעניק יתרונות משמעותיים לצמצום תהליכים דלקתיים. וכמובן שיש צורך במחקרים נוספים בשיתוף מספר רב של משתתפים לצורך אימות תוצאות מחקר זה. כי בעצם במחקר הזה השתתפו 18 אנשים, זה מעט כדי באמת להוכיח ששמנים עובדים בצורה כזו וכזו, אבל זה שאפילו בקבוצות כאלה קטנות זה היה מובהק סטטיסטית, זה מאוד חשוב לנו.
עכשיו בואו נראה אז על איזה שמנים מדובר, על איזה שמנים אתרים מדובר. קודם כל, כל השמנים האלה אתרים הם בדרגה CPTG, וזה אומר שזה נבדק ומאושר בדרגת שמן אתרי טהור. וטכניקה משתמשת גם בהנחיות ובהוראות ספציפיות בכל הקשור למינון, להתאים וליישום של הטכניקה, כך שהיא באמת דרך מאוד בטוחה ויעילה, ובכלל השמנים CPTG זה טכניקה הכי בטוחה, וגם אם יש אור עדין אנחנו יכולים להשתמש בטכניקה הזו, רק אנחנו חייבים לדלל בשמן קוקוס מזוקק כמה שיותר, אם מדובר על אור רגיש, על אור צעיר. אבל בעצם טכניקה היא לכולם. עכשיו, השלב הראשון זה זוג הראשון, זה שני שמנים, זה בלנס ולבנדר. אנחנו מתחילים מבלנס, אחר כך לבנדר. בעצם בלנס אנחנו רק מפזרים על הגב של מטופל. סליחה. ובעצם המטרה של בלנס זה להרגיע את עצמנו למי שעושה טיפול, ו... למי שמקבל את הטכניקה ארומטאץ', וגם כן לייצר מין אינטראקציה בין מי שעושה את העיסוי ומי שמקבל אותו. וכפי שאתם רואים, בתערובת בלנס יש שמנים כמו עץ אשוחית, עץ קמפור, שרף של לבונה, פרחים, תשימו לב, פרחי קמומיל מרוקאי, קמומיל כחול, אוסמנטוס. ובתערובת הזו יש כבר שמן קוקוס מזוקק, ומה שחשוב לנו להבין שהמרכיבים הכימיים שיש בכל השמנים האלו ביחד, אז עדיפות יש כאן לבורניל אסיטייט, ללינלול ואלפא פינן, ומטרה של המרכיבים האלו להרגיע. זה לינלול עושה את התפקיד הזה, ובעצם בורניל אסיטייט ואלפא פינן אלו המרכיבים ש תומכים במערכת הנשימה. אנחנו מתחילים לנשום יותר עמוק, אז זה עוד יותר מרגיע אותנו, יותר חמצן מגיע למוח שלנו, וזה גם מביא לרוגע. והיתרונות העיקריים של התערובת הזו בטכניקה ארומטאץ', גם כן זה מקדם רגשות של שלווה, מרגיע רגשות החרדה, ו... מעניקה תחושה לחות לדרכי האוויר, תומכת במערכת החיסון. עכשיו, שלב הבא זה שמן אתרי לבנדר, איתו אנחנו כבר מתחילים לעשות עיסוי, ועל זה אתם תקבלו הדרכה מסודרת מאוד. אני רק עושה מבוא כזה, כי מי שקונה את הערכה הזו מקבל קישור לקורס, שגם ככה עולה משהו בסביבות 100 דולר, אתם מקבלים אותו בחינם. ועוד את ההסבר שלי, מבוא כזה. ובלבנדר אתם יודעים שיש גם לינלול וגם לינליל אסיטייט, שני המרכיבים העיקריים, וזה גם כן עושה אפקט הרגעה, מווסת מצב רוח, יכול לתמוך בתפקוד בריא של מערכת החיסון, מערכת עיכול, לב, כלי דם, וגם כן מרגיע את הרגשות החרדה. עכשיו, הזוג השני זה שמנים שהם תומכים במערכת החיסון העיקר, ובעצם בכל הגוף, אבל במערכת החיסון, שזה בסיס של הומואוסטזיס שלנו, זה שמן מלילוקה, שהמרכיבים הכימיים העיקריים זה טרפינן 4-ול, גם הטרפינן, ובזכות המרכיבים האלו, היתרונות העיקריים זה מגן מפני איומים סביבתיים, יכול לתמוך בתפקוד מערכת החיסון בריא, גם מרגיע ומנקה את העור, שזה מאוד חשוב לנו, ואונגארד, התערובת הכי מפרסמת בטרטרה. תראו איזה שמנים אתרים יש כאן, תפוז בר, ציפורן, עלי קינמון וקליפת קינמון, עלי אקליפטוס, עלי רוזמרין, והמרכיבים כימיים העיקריים זה לימונן ואבגנול, והם עושים את האפקט של, זה ארומה שהיא מרוממת ו... מעצימה, תמיכה בתפקוד מערכת חיסון, נשימה, עיכול, וגם אנחנו יודעים שתערובת הזו מאוד תומכת במערכת החיסון, והמרכיבים
המגן מפני איומים סביבתיים. אז שלב הבא, באיזה שמנים אנחנו משתמשים? אנחנו משתמשים בשמנים משכיחים, זה תערובת ארומה טאץ', ותראו איזה שמנים אתרים נהדרים יש בתערובת הזו, וביחד השמנים האלו, בזכות לימונן, לינלול, מנטול ואלפא פינן, עושים אפקט של תמיכה בנשימה צלולה, תמיכה בבריאות מערכת העיכול, מרגיע את הרקמות, משחרר מתח, ותערובת די בלו, שכאן דרך אגב תשימו לב, יש די מספיק שמנים פרחים, וינטגרין גם כן, וקמפור, וחוץ מזה אילנג אילנג, אלקריסים, בן חרצית כחול, קמומיל כחול ואוסמנטוס, והעדיפות כאן למרכיבים כמו מנטול, דרך אגב, כמו שבארומה טאץ', כן, מתיל סליצילק, וכל זה עושה אפקט של מעניק תחושה קירור ונוחות, מקל על איזושהי אי נוחות בשרירים ובמרפקים שלנו, והזוג האחרון זה שמנים ממריצים, וכאן אתם רואים את התפוז בר ושמן אתרי ננה חריפה, ומה הם עושים? הם באמת ממריצים, כי בשלב הזה הבן אדם שאנחנו עושים לו עיסוי הוא כבר בהרפאיה מוחלטת, וצריך קצת לעורר אותו ולתת לו כזו אנרגיה, פוש, אז זה מה שעושים את השמנים האלו, תפוז בר, בזכות הלימונן, מרים את המצב רוח, מפחית רגשות החרדה, מאזן פיזית ורגשית, ומנטה חריפה, מה היא עושה? בזכות מנטול ומנטון, מקדל בהירות נפשית, ממריץ ומרענן, מעניק אנרגיה מחודשת לגוף. זה שילוב נהדר, ודרך אגב, אנחנו משתמשים בשמנים האלו בכפות רגליים, אנחנו מתחילים מזה, זה שמנים יחידים בכל הסט הזה, בכל הערכה, בכל הטכניקה שאנחנו משתמשים בכפות רגליים, ואחר כך מסיימים בגב, איפה שהתחלנו לעשות את העיסוי הזה. עכשיו, אנחנו יכולים להשתמש בשמנים אתרים לצורך טכניקה ארומה טאץ' לידיים, וכאן אתם רואים קישור לסרטון מאוד ברור של 5 דקות איך לעשות את הטכניקה. בעצם טכניקה ארומה טאץ' לידיים אתם יכולים לעשות עם כל שמן שאתם רוצים, גם בתוך הערכה הזו. אז בלנס זה הכי מפורסם, זה תערובת שדוקטור היל פיתח ומאוד אוהב את התערובת הזו, ואומר שלמה אנחנו עושים את הטכניקה ארומה טאץ', לשם מה? כדי לחלוק חוויית שמן אתרי בזריזות וביעילות, נניח באותו שדה תעופה שאתם יושבים, ואתם יכולים להתחיל אחד, לעשות אחת לשני את הטכניקה הזו, ואני מבטיחה שהרבה אנשים יתעניינו בזה וירצו גם כן. ולעומת טכניקה ארומה טאץ', שהיא דורשת שמונה שמנים וזה וזה, כאן אתם יכולים להשתמש באיזשהו תערובת או שמן אתרי אפילו יחיד, ולהכיר את האנשים זה גם כן מצוין. אז אלו השמנים ש... בדרך כלל אנשים בוחרים ומאוד אוהבים לעשות עם זה טכניקה ארומה טאץ', כפי שאתם רואים זה תערובת ארומה טאץ', זה תערובת בלנס, די בלו, קופייבה, סרניטי, וכאן אתם רואים גם את הכישורים למחקר עם ארומה טאץ', שדיים גם עשו מחקר מאוד מעניין, תכף נדבר על זה. כאן יש דוגמאות של שמנים אתרים שאתם יכולים לבחור לצורך ארומה טאץ' ידיים. אפילו לפי שמות באנגלית אתם מבינים ש-grounding oils, אלו שעושים אפקט מקרקע, אפשר להגיד ככה, זה balance, cedar wood, תערובת forgive, peace, שמן וצבר, או uplifting oils, אלו שמרימים, ממריצים. זה תערובת citrus bliss, motivate, cheer, wild orange, lime. אז או אם אתם רוצים clarifying oils, אלו שמאוד מרכזים אותנו,
אז זה רוזמרין, בזיל, פצ'ולי, מיירון, ספירמין, זאת אומרת יש באמת מבחר גדול, ולפי מצב שלכם, של למי שאתם עושים, אתם יכולים לבחור באיזה שמן אתם תשתמשו. אז קודם כל אני אמרתי שעשו מחקר גם עם טכניקה ארומתת שדיים, אז איזה מחקר? תראו, אז השתמשו במחקר הזה בשמן קופאי בביצי בלו, ובמחקר הזה השתמשו 36 אנשים. זה גם מחקר שעשו רופאים של דוטרה, וגם חילקו אנשים לשתי קבוצות. קבוצה אחת קיבלה 20 משתתפים, קיבלו את ה-ACHT, זה טכניקה רומטאץ' ידיים, רומטאץ' הנד טכניק, ועם שמנים אתרים, כפי שאתם רואים, קופייבה וציבלו. וקבוצה שנייה עם 16 משתתפים, הם קיבלו ארומת שדיים רק עם שמן קוקוס מזוקק. והשאלת המחקר הייתה האם שני השמנים האלו, קופאיבה ותערובת זיבלו, יכולים לשפר את תפקודי הידיים. וגם כן מדדו, אתם רואים כאן baseline measurements ו-final measurements. אז בואו נראה. אז ככה, קודם כל משתתף קיבל 10 טיפולים בטכניקה ידיים, פעמיים ביום במשך 5 ימים רצופים. שתי טכניקות היד היומית נתנו בהפרש של 5 שעות, והסבב המדידות האחרון נערך לאחר השלמת הטכניקה היד האחרונה. ומה מדדו? מדדו זווית הכיפוף המקסימלית, בדיקת תפקוד היד, visual analog scale, ונלקחו מכף משתתף לפני הטכניקה ואחרי הטכניקה. אוקיי, אז למה בחרו את הבשמנים האלו? אוקיי, על תערובת דיבלו אנחנו כבר דיברנו, שזו תערובת שבאמת מאוד עוזרת בכל המצבי אי נוחות בגוף, ומאוד תומכת בשרירים ומפרקים. והקופאיבה, אתם יודעים שהמרכיב העיקרי בשמן קופאיבה זה בטא קריופילן, עד 60% של המרכיב הזה יש בקופאיבה, ובזכות של קופאיבה ובטא קריופילן אנחנו מקבלים את האפקטים של תכונות נוגדות החמצון חזקות, מקדם תפקוד תאי בריא, עזור לתמוך בתפקוד מערכת החיסונית. אז בואו נראה למה זה קורה. הבטא קריופילן, כאן דרך אגב אתם יכולים גם כן לקרוא בסיינס בלוג בדוטרה, באתר דוטרה, זה דבר ממש גדול, זה נפלא שיש גם באתר של חברה שמייצרת שמנים אתרים, יש באמת סיינס בלוג שאנשי מדע, רופאים, עושים הרבה מחקרים עם שמנים אתרים של דוטרה. אז אתם יכולים לקרוא על קופאיבה מטה אנליזיס, אז עשו כזה מחקר על לא, סיכום של מחקרים איפה שהשתמשו בקופאיבה, זה מאוד מעניין, אני ממש ממליצה לקרוא. וגם אתם יכולים לראות את הסרטון של דוקטור היל, שהוא משווה את הקופאיבה, אפקט של קופאיבה עם CBD oil, זה ממש דבר נפלא. עכשיו תראו, בטיפה אחת של שמן אתרי קופאיבה יש 45 מיליגרם בטא קריופילן, ותראו איזה אפקטים יש לבטא קריופילן הזה, שהוא בעצם רצפטור שעושה קשר עם אנדוקנבינואיד סיסטם, אותו קשר שעושה CBD oil, בגלל זה דוקטור היל משווה אותו לאויל הזה, לשמן הזה. אז מ-5 מיליגרם הפחתת אי נוחות, מ-5 מיליגרם זה פחות מטיפה, פחות מחצי טיפה, 50 מיליגרם שיפור מצב רוח, 100 מיליגרם שזה פחות משתי טיפות, הפחתת רגשות עצובים וחרדה. זאת אומרת השמן הזה הוא גם מרגיע מאוד את המערכת העצבים שלנו וגם מאוד עוזר בכל מיני תפקידים אי נוחות בגוף שלנו. אוקיי, ותוצאות של העיסוי הזה, אז היו כמה הבדלים
מובהקים סטטיסטיים בין קבוצת השימוש בשמנים אתרים לבין קבוצת הפלצבו. פלצבו זה זאתי שהקבוצה שקיבלה עיסוי ידיים רק עם שמן קוקוס מזוקק. בסיום תקופת הניסיון בת 5 ימים, כל המשתתפים הוערכו מחדש באמצעות אותם שאלון ומבחנים תפקודים של סליחה, המפרקים בכף היד, והמשתתפים בקבוצת טכניקה ארומטאץ' ידיים עם שמנים אתרים דיווחו על שיפורים רלוונטיים מבחינת קלינית במדדים שעורכו בשאלון ועל התקדמות מובהקת סטטיסטית במבחנים תפקודים בהשוואה לקבוצת הביקורת, מה שסיפק ראות חזקות ליעילות של תערובת דיפלו ושמן קופייבה ושיטת היישום הקניינית של ATHT, טכניקה ארומטאץ' ידיים. ודיון בעצם אומרים שכמובן שצריך לעשות עוד מחקרים כאלו כדי להוכיח את התוצאות האלו, ובאמת דוטרה עושה הרבה בתחום של מחקרים, גם אין ויבו, גם אין ויטרו. אין ויטרו זה במסגרת מעבדה, אין ויבו זה בהשתתפות עם אנשים על חיות. דוטרה לא עושה ניסויים. עכשיו, אתם יכולים לראות את הסרטון, עוד פעם כאן אתם רואים את הקישור לסרטון, ובעצם אם אתם כותבים Aromatouch, Hands Aromatouch Doterra, אז אתם מיד מקבלים את הסרטון הזה. אז בקצרה מאוד אני אסביר לכם, זה מאוד מאוד פשוט, כאן אתם רואים את הציורים, איך עושים את זה, ובואו נראה. אז שלב ראשון, מרחו מאחת עד שלוש ציפות מהשמן הנבחר על כף היד של הנמען. ניתן לדלל קודם בשמן קוקוס מזוקק של דוטרה, וזה מאוד מאוד חשוב, אני ממליצה תמיד לדלל. פזרו את השמן על כף היד והאצבעות ככל האפשר, הפכו את היד, ובעזרת האגודלים שלכם מתחו את הרקמות כף היד מבפנים החוצה וממרפא כף היד ועד לבסיס האצבעות. הנה, אתם רואים איך עושים את זה. טוב, בסרטון אתם תראו את זה עוד יותר ברור. אז שלב שני זה משיכת רקמות אזורים, זה. אז אתם מתחילים מאזור הזה אחד, אחר כך עוברים לאזור שניים ואחר כך לאזור שלוש. המשיכו את העיסוי בתנועת הזו במשך 15-30 שניות בכל האזור. ואחר כך אתם מתחילים את השלב השלישי, הפעלת אזור מדויק, והתחילו בבסיס בכף היד באזור אחד, כן? ולסירוגין העבירו את הגודלים למטה עד לקצה האצבע, לחצו בתנועות למטה בלחץ בינוני. זה מאוד חשוב שזה צריך להיות לחץ בינוני, לא שטחי כזה, שזה דבר ידוע שאם אנחנו עושים עיסוי כמו כאילו ליטוף כזה, זה רק מעצבן את האנשים ומעלה את הדופק ולחץ דם. זה צריך להיות לחץ כזה בינוני, וגם כשאתם עושים את זה, אז יש לכם טיפ מהיר, בחרו אגודל מוביל ואגודל עוקף. זה באמת מאוד חשוב, זה יעזור לכם לשמור על אגודל המוביל וכל הזמן, וזה יהיה יותר אפקטיבי. בשלב האחרון בעצם אתם השתמשו באגודל ובאצבע כדי למשוך את הרקמה בין כל האצבע, ככה, כן, בין אצבעות אתם עושים. כן. זאת אומרת, אתם עובדים על אזורים בין האצבעות. וזהו, זה בעצם על כל יד זה לוקח 3-4-5 דקות. ואני רוצה לסיים את הפרזנטציה שלי במילים של דוקטור היל, שבכל מה שאנו עושים ובכל מה שאנו לומדים, אנו בואו לא נשכח את אחריותנו לעזור לאנשים אחרים, וזה בעצם המטרה שלנו. אבל פלא של שמנים אתרים, שברגע שאנחנו עוזרים לאנשים אחרים עם שמנים הנפלאים שלנו, אנחנו עוזרים גם לעצמנו. אז זה באמת
מה שאני מאוד מאוד אוהבת דוטרה וממליצה באמת להשתמש בטכניקה הזו, ואני רוצה שאתם תהיו בריאים, תשתמשו בשמנים שלנו, בטכניקה ארומת הג'קוף עם שמנה שמנים, תרקו את הערכה, זו ערכה שחייבת להיות בכל הבית, בכל בית. וגם תשתמשו בטכניקה ארומת השדיים, זה דבר נפלא, זה באמת מאוד מחבר בין אנשים, ובמשפחה במיוחד, כי לפעמים אין לנו אפילו זמן להגיד מילה אחת, שניים לבני המשפחה שלנו, זה מאוד מחבר בין אנשים באמת. תודה רבה, תהיו בריאים.